אנחנו צריכים לדבר כבר משבוע שעבר על היחס לגוי. היחס לגוי. יש הרבה מאוד הרגשות באוויר שיהודים בזים לגוי. וזה נכון. זה נכון. אתה רואה את זה, וככל שמדובר ביהודים יותר חרדים, או יותר שנראים כמו בדורות עברו, אתה נתקל בזה יותר. עליתי פעם על מטוס, והגיע איזה יהודי אחד עם כובע גדול, ועם זקן גדול, ועם המון ספרים, שעזרו לו לישון כל הטיסה. והתיישב לידי, היה סביבו איזה פמליה שלמה של לא יודע מה, תלמידים, בלי משפחה, לא יודע. אחד שם לא הסתדר עם המקום, היה שם בעיות עם לשבת על יד נשים וכן הלאה. זה היה טיסת קונטיננטל. אז היה שם איזה שהוא... איזה בן דוד של אובמה אחד שם היה שם. אז היהודי הזה, המבוגר, אמר לתלמיד שלו, פרייג דימאור, תשאל את הערל הזה. אני התרתחתי, זה היה נשמע מזה כזה מן היחס של בוז. אני אומר, רגע, אתה רוצה ממנו טובה, למה אתה בז לו? המשיך הטיסה, והדיילת באה להציע משקאות. אז הוא רצה לשתות קולה. יופי. הביאה לו קולה, לא, הוא רצה קולה שיש לזה חותמת של הרב לנדו. הדיילת הייתה גם כן בדודה של אובמה. ממש לא יהודייה, וזה קונטיננטל, זה לא אל על שמכירים את כל המשיל יעשו. אז היא הלכה והפכה את המטוס, והביאה לו מצאה, הביאה לו פחית בשמחה עצומה. אז היא נעמדת לידו ועושה לה. היא לא הבינה מה רוצה. שתניח את זה לשולחן. אז אני שימשתי גוי של שבת, לקחתי מידי את הקנקן, אמרתי לה תודה רבה בשמו, ומסרתי לו את זה. היה לו מזל שהוא תפס אותי מצב רוח די רגוע, כי אחרת הייתי שופך לו את זה על הראש. אני יודע לעשות גם את זה. מאיפה זה נובע? אז אני רוצה להגיד לכם, זה נובע מהיסטוריה עקובה, מהתייחסות רעה שאומות העולם התייחסו אלינו, וזה לא נעקר. גם לא בשניים שלושה דורות של התייחסות אחרת, קל וחומר, כשעדיין לא בכל מקום התייחסות היא אחרת. כלומר, אם הגויים חשים בזה שיהודים, שיש להם אוריינטציה היסטורית, בזים להם, אז צריכים לדעת שני דברים. א', זה לא נובע ממקורות היהדות, ב', הם רכשו את הבוז הזה בצדק. רכשו את זה בצדק. בזכות ולא בחסד. אנחנו לא רוצים לדון היום אלא על מקורות היהדות. מה במקורות היהדות הרחבים נאמר על היחס לגוי? האם יש הבדל גם בין גוי לגוי? זאת אומרת, בין נגיד מוסלמי שמונותאיסטים או לא יודע, בדת אלילים, זה גם... כן. זה לא כל כך עקרוני ברגע זה לדיון, משום שההבדל יהיה בין גוי שמקיים שם מצוות בני נוח לגוי שלא מקיים שם מצוות בני נוח, אבל זה לא קשור ליחס לגוי, זה קשור ליחס לחוטא. והיחס לחוטא, גם בין היהודים עצמם, יש יחס לחטא או לחוטא, אבל בגלל זה אני לא אגיד שאני מתייחס ליהודי לא טוב. ולכן הדיון היום הוא דיון מדעי טהור. היחס לגוי באשר הוא גוי. במנותק לרגע מהתנהגותו העכשווית. אני מדגיש את העכשווית כי בין הדיונים על היחס לגוי, אנחנו צריך לדון גם על היחס לשבע אומות ועל היחס לעמלק, שלא דנים אותם רק לפי התנהגותם העכשווית, אלא לפי התנהגותם המקורית. אבל אני אומר, אני על ההתנהגות העכשווית לא מדבר, אני מדבר על היחס לגוי באשר הוא גוי. אז קודם כל, עצם העובדה, שלולי חטא האדם הראשון, אז בכלל לא היה עם ישראל ואומות העולם, אלא כל האנושות הייתה אותו דבר, בני אדם השלם, זה מדבר בעד עצמו.
וגם אחרי שחטא האדם הראשון. המשנה בפרקי אבות אומרת, חביב אדם שנברא בצלם, והיא לא מתייחסת ליהודים. קודם כל, בגלל שלא רק היהודים הם אדם. אדם נברא בצלם, זה אדם הראשון, שהוא אבי האנושות כולה. ב', משום שלמשנה הזאת יש המשך. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. כלומר, אם החלק השני של המשנה עוסק בעם ישראל, שנקרא בנים למקום, אז החלק הראשון של המשנה עוסק בכל האנושות. עכשיו, היחס לגוי נכתב לא פחות ולא יותר מאשר במקום שבו נבנה היחס ליהודי, במקום שבו נוצר העם היהודי, במעמד הר סיני. התורה אומרת, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. זהו, יש לך פה פלס זהב. היחס בין יהודי לכלל האנושות, כמו בתוך העם היהודי, היחס בין כהנים לכלל העם. כמו שהכהנים הם כהני העם, ואנחנו, שאיננו כהנים, הדיוטות של העם, כך עם ישראל כולו ביחס לכלל האנושות הם בבחינת כהני האנושות, ושאר האנושות הם ההדיוטות של האנושות. ולא רק זה, אלא הכהנים, יש שתי דעות בגמרא, ואילו ואילו דברי אלוקים חיים, כמו בכל מקום, האם הכהנים הם שלוחי דרחמנה או שלוחי דידן? האם הם שלוחי האלוקים או שלוחינו אנו? בואו ניקח את הדעה, את הצד של שלוחי דידן, הם שלוחים שלנו. כלומר, הכהנים הם למעשה השליחים שלנו. שליח הוא משרת, כי אותם בחר השם לשרת. הם משרתים אותנו לפני האלוקים. הם השליחים שלנו לבצע את התפקיד שמוטל עלינו, והם עושים את זה בשמנו לפני האלוקים. באותה מידה גם אנחנו שלוחים של כל המין האנושי. הווה אומר, עם סגולה זה לא יחי אנחנו כל הכבוד, יש לנו את הסגולה. עם סגולה זוהי האחריות, מטילת אחריות כלפי כל האנושות. יש מדרש, בתנא דבאליהו, אליהו רבה, פרק ט', כתוב ככה. אמר אליהו הנביא לרב ענן, מעיד אני עליי שמיים וארץ, שאחד איש ואחד אישה, אחד עבד ואחד שפחה, אחד יהודי ואחד גוי, הכל לפי המעשה אשר הוא עושה, כך רוח הקודש הורה. כלומר, הוא צריך לעשות את המעשה המוטל עליו. הנה למשל, אם ניקח את האנלוגיה למעמד הגוי עם מעמד האישה, שגם יהיה. יש פה השוואה, זאת אומרת, יש פה אותו דבר בין הגוי ליהודי, בציווי התכוונה? עוד פעם, ציטוט. אותו דבר. אותו דבר. הכל לפי המעשה שהוא עושה, כלומר כל אחד עם התפקיד שלו. ניקח אנלוגיה מהאישה. כתוב שם באותו מקום את הנביא אליהו. למה נקרא לפידות לפידות? ברק, בעלה של דבורה, נקרא לפידות. למה הוא נקרא לפידות? דבורה ראתה שברק בן אבינועם עם הארץ היה. אתם יודעים שברק עם הארץ, זה לא חידוש גדול. רק לא לא ברור למה כתוב היה. היה והווה. כבר נראה להם גם יהיה. אבל ככה הוא חזר כבר אז, ברק עם הארץ היה. אשתו העריכה את יכולותיו. היא ראתה שתלמיד מן האבן הזה לא יצא מים. אז היא הגיעה למסקנה שהמקסימום שאפשר להוציא ממנו זה שהוא יעשה פתילות. אז היא שכנעה אותו לעשות פתילות לבית המקדש. הוא עשה אותן גדולות, שהאירו כלפידים. ולכן הוא נקרא לפידות, ובזכות זה דבורה זכתה לנבואה. נשאלת השאלה, אם בזכות פתילות זוכים לנבואה, אז למה הוא שעשה את הפתילות בפועל לא זכה לנבואה, ואילו היא שרק שכנעה אותו לעשות פתילות זכתה לנבואה? התשובה היא שהוא היה צריך להתאמץ וללמוד ולהיות תלמיד חכם. זה הייעוד שלו באמת, רק הוא לא יכול היה. כי הוא לא היה, בעמדה להיות תלמיד חכם. היא ששכנעה אותו מילאה את תפקידה על הצד הטוב ביותר, כי היא העריכה מה אפשר להוציא ממנו עכשיו, וזה היה מקסימום. אז היא הייתה אשת חיל עטרת בעלה, אז היא הגיעה לשלמות שלה למה שהיא עשתה. הכל לפי המעשה שהוא עושה. הוא עושה את זה בשלמות, הוא זוכה לרוח הקודש. ולפני, וזה באמת תמצית השאלה של היחס לגוי,
כעת צריך יהיה לטפל בעיקר ביוצאים מן הכלל. הוא אומר, שבע אומות, לא תחייק כל נשמה, ותמחה את זכר המלאק, מיד נעשה זאת. אבל, לפני כן, מה זה חסיד אומות העולם? חסיד אומות העולם, לפי ההגדרה המודרנית, ההגדרה המודרנית מאוד מחמירה בהגדרת חסיד אומות העולם. חסיד אומות העולם, לפי ההגדרה המודרנית, זה מי שסיכן את חייו והציל יהודים בשואה. אז נותנים לו עץ ונותנים לו תעודה ועושים לו כבוד. חייב להיות רק בשואה או מי שהציל בבוקר? אני דיברתי על הגדרה מודרנית. ההגדרה, יש מושג היום שנקרא חסיד אומות העולם. ההגדרה המודרנית זה מי שהציל את זה. כך, זה, כשאומרים על, היום על אדם שהוא חסיד אומות העולם, אז מתכוונים לזה. זו ההגדרה הרשמית שיש לה הליך חוקי אפילו. כמו האפיפיור. האפיפיור הקודם גם כן הציל יהודים בשואה. האפיפיור הפולני. לפני הקודם. ההגדרה של חסיד אומות העולם בהלכתית זה כל גוי שמקיים שבע מצוות בנוח. קל להיות חסיד אומות העולם. מה? אז האפיפיור לא היה מקבל עץ, זה היה את השם. למה? לא, נצרות בשביל, נצרות בשביל גויים, הרמב״ם אומר שזה בסדר, הם לא מצווים על שיתוף וזה לא עבודה זרה. אז זה בסדר. איזה מסתדר? מה? נצרות בשביל נוצרים זה בסדר. נוצרי שלא הורג יהודים, אז הוא גם כן נראה נשם כחסיד אומות העולם. אם הוא לא עובר על לא תרצח, לא עובר על לא תנאף, לא עובר על... מה? אין הוא מן החי. עכשיו ככה. באה התורה ואומרת, לא תאכלו כל נבלה. לגר אשר בשעריך תתננה והאכלה, או מכור לנוכרי. מי זה הגר אשר בשעריך? זה לא גר צדק. גר צדק הוא יהודי לכל דבר עניין. גר צדק, איך אמר לי פעם גר אחד בשוויץ, ומתי הוא ידע שהוא התקבל לקהילה, כשפעם יושב שם על המעקה ליד בית הכנסת וקשקש עם כל החבר'ה, הגיע הרב לוי, היה הרב של הקהילה של היקס בציר, אמר, שייקס, בוא תכנס כבר פנימה. אז הוא אומר, אז הוא כבר ידע שהוא יהודי לכל דבר עניין. גר צדק הוא לא מוגדר כגר. הוא יהודי. יהודי לכל דבר עניין. אתה אומרת לגר אשר בשעריך תתננה את הנבלה. גר תושב. מי זה גר תושב? זה גוי. שקיבל על עצמו לקיים שבע מצוות בני נוח. והוא אוכל נבלות וטרפות. אז מה הדין? יש לך פה פרה. שילמת עליה המון כסף, היא נשחטה, והיא נטרפה בשחיטה, כלומר, היא נתנבלה בשחיטה, השחיטה לא הייתה בסדר, הסכין הייתה פגומה. הבשר בשר טרי, הבשר, הפרה הזאת שווה כמה אלפי שקלים, אתה יכול למכור אותה לגוי. אומרת הגמרא, לא, יש עדיפות, יש מחלוקת בגמרא. האם זה עדיפות או לא עדיפות, אבל לפי דעה אחת בגמרא יש עדיפות, קודם כל, לתת אותה במתנה על הגר. צריך לאהוב את הגר. זה לא גר תושב, גר רגיל. גר תושב! תושב. רק גר תושב. כי גר רגיל אסור לו לאכול נבלה. כן, נכון. מה הוא יעשה עם זה? הוא כמוני. גר תושב, זאת אומרת גר תושב זה גוי שמקיים שם המצוות בני נוח. זה מצווה לתת לו? מצווה לתת לו, לפי דעה אחת בגמרא. שתי דעות. יש דעה שאומרת ש... שזאת אפשרות. אבל תתננה ואכלה או תתננה ואכלה או מאכול לנוכרי, או... שזה עולה על שניהם, לתת או למכור, או לגר או לנוכרי. אבל יש דעה אחת שאומרת שלגר תיתן ולנוכרי תמכור, בעדיפות לתת לגר, לא למכור. ממליצה לתת לו במתנה. היא צריך לאהוב את הגר. מה, גר תושב? גר תושב. ומה אם לא תחנם זה לא נכלל פה? לא תחנם, לא זה נאמר בעיקר השם אומות ועל גויים בכלל, לא לתת להם מתנת חינם, יש פה בעיה. אז מתי זה נקרא מתנת חינם? לפי ההגדרה הזאת. מתי זה נקרא מתנת חינם? פשטות, מה שפוסקים להלכה, שכשאני נותן לאדם מתנה, והוא מכיר לי טובה, זה לא מתנת חינם. טובה היא כמו תשלום. כן, כמו תשלום. יש בזה גדרים. עכשיו, הרבה מאוד מההלכות שמבדילות בינינו לבין גויים, מה שיוצר לפעמים איזו הרגשה לא טובה, כמו... יאי נסך, כמו לא תיתן להם חן, הרי לא תכונם, מילא לא תיתן להם חניה בקרקע, בסדר, זה קרקע שלנו. לא תיתן להם מתנת חינם, זה כבר שאלה, למה לא? אבל בעיקר מה שקשה, לא תיתן להם חן, אסור להגיד שהוא יפה.
למה? זה נשמע לא טוב. כל ההלכות הללו לא נאמרו בגלל שאני מבזה את הגוי, אלא בגלל שצריך להרחיק ביני לבין הגוי, כדי לא לבוא לידי חיתון. גזרו על יינם משום בנותיהם, כדי לא לבוא לידי חיתון. זה כן, אבל לא מפני הבוז, מאיפה אני יודע שזה ככה ולא להפך. שוב, כשאתה מסתכל על מקורות בפריסה הרחבה, אתה רואה שיש מקורות שבהם ברור שיש יחס הוגן לגוי, ויש מקורות שבהם ברור שיש יחס אוהד לגוי אם הוא מקיים שבע מצוות נינוח, ויש מקורות שאתה יכול לפרש אותם או זלזול, או בצורה אחרת, כמו שלא יבוא להתחתן בה. אז במילא דבר למד מניינו, אתה לא משווה את המקורות, ואתה רואה שזאת האפשרות היחידה שיכולה להיות נכונה. עכשיו, היה בטקסס מקום הבפטיסטי בשם אב ג'ונס שעבר על התנ"ך והגיע לברית החדשה והרגיש שמשהו שם לא דופק, ואחרי שהוא עשה בדיקה הוא הגיע למסקנה שהיהדות זאת הדת הנכונה. מה זה בפטיסט? בפטיסט זה קבוצת נוצרים שאימצה לעצמה את השם על שם הטבילה. Baptize זה להתאבל על הנצרות. זאת אומרת, כולם מוטבלים לנצרות, אבל הם לקחו את השם שלהם, של הקבוצה שלהם, שעיקר אצלם זה ההתבלה לנצרות. זה זרם כאילו בהנצרות? כן, כן. זה אחד מהענפים של הנצרות הפרוטסטנטית, הרפורמית. הוא הגיע למסקנה שהיהדות היא הדת הנכונה. שני הבנים שלו התגיירו והם גרים בקריית ארבע. הוא אמר ככה, אם האלוקים ברא אותי כגוי, אז האלוקים רוצה שאני אהיה גוי. הוא ברא אותי כיהודי. וזה לא ייתכן שלדעת האמת של בורא האנושות, אין מה להגיד לגויים. אני רוצה להיות גוי על פי היהדות. באותו זמן, התגלגל לידיו באיזושהי צורה ספרו של הרב יואל שוורץ, שתורגם לאנגלית, ספר על שבע מצוות בני נוח. והספר הזה, הוא עבר על הספר, ויצר קשר עם הרב מנחם בורשטיין. הרב מנחם בורשטיין הוא אישיות מאוד מעניינת. הוא יושב ראש מכון פועה, והוא ידיו רב לו בהרבה תחומים. הוא חרדי חובש כיפה סרוגה. חרדי שומר על ידי יום העצמאות גם כן. חרדי שגם כן יכול להפגין בהפגנה של נטורי קארטה, כשזה ימצא חן בעיניו. הוא יהודי מאוד מיוחד. יהודי ירא שמיים, יהודי ידען גדול. באמת הוא שייך לחוגי מרכז הרב. הוא יצר איתו קשר, והוא יצר לו קשר עם הרבנות הראשית לישראל בראשותו של הרב מרדכי אליהו, שהיה אז הרב הראשי לישראל, זה רבה לברכה. והם עודדו אותו, הרב מרדכי אליהו עודד אותו להקים כנסייה שקוראים לה קרן בני נוח, גויים על פי היהדות. בשנת 1990 ומשהו, היה קונגרס באוקולוהמה סיטי. עכשיו היה אורי כאן עכשיו, או מה שהיה? לא באוקולוהמה סיטי. איפה זה היה עכשיו? לא, לא. עכשיו היה. זה היה לפני כן. לפני הפיגוע. עשו שם קונגרס, והם אומרים שהגיעו ממאה קהילות ברחבי ארצות הברית של הקבוצה הזאת, נציגים, ובסוף הקונגרס הזה הם הוציאו דקלריישן, עצמי. ואני הייתי הולך עם ההצהרה הזאת בתיק שלי. בסוף גנבו לי את התיק עם ההצהרה ביחד, ואז אין לי לא תיק ולא הצהרה. זה פשוט, הייתה הרגשה של משק כנפי משיח. הם כותבים ככה בהצהרה. אנחנו רוצים להביע את הכרת תודתנו לרבנות הראשית בישראל ולעומד בראשה הרב מרדכי אליהו, שמעודדים אותנו בכל בצעדינו ובדרכינו. ב. אנו נשבעים ללמוד ולשנן ולקיים את אותם שבע מצוות שציווה האלוקים את אבי האנושות נוח, ואלו הם, והם מונים את השבע מצוות. אז הוא אומר ככה, אנחנו
מכירים בכך, we acknowledge, אנחנו מכירים בכך שההשגחה הבחינה ביניכם, בני העם היהודי, ובינינו גויי הארץ. מכיוון שאתם אלה שקיבלתם את אותם אורקלס, אורקלס זה שליחים קדושים, שליחות של קדושה, משהו כזה, עבור כל האנושות, אנו קוראים לכם, מעודדים אתכם, לקבל אחריות עלינו, ולחדש את המסורת עתיקת היומין שהגויים, שהיהודים מלמדים את הגויים את חובתם בעולמם. אני מניח שמתכוונים לשלום המלך, שמכל העולם באו לשמוע את חוכמתו. והם חותמים בהודעה נוספת לרב מרדכי אליהו, ואחר כך מופיעות 100 חתימות. הם הגיעו לארץ כמה חודשים אחרי הקונגרס הזה, והיו להם פגישות עם הרב אוירבך אז, ופשוט הם ישבו בסמינריונים ואמרו, תעזרו לנו. הנה למשל, העם היהודי כל השנים היה בתוך המסורת. יש יהודים איך לעשות טקסי נישואין למשל, איך גוי מתחתן. שבת, אין לנו שבת. בסדר, אבל את הרעיון של שבת, להקדיש זמן לעסוק ברוחניות, גם אנחנו רוצים, משהו מזה. אחת ההחלטות שהם קיבלו זה שכל קהילה צריכה רב. והרב צריך להיות דווקא אחד שלמד בישיבות האורתודוקסיות, כי שם עוברת המסורת האמיתית. כולל זה שלא אומרים, לא נותנים לנשים להגיד קדיש. וזאת האמת. וזה באמת היחס לגוי. וזה באמת היחס לגוי. מתוך כל זה, נשאלת השאלה לגבי לא תחיה כל נשמה, ביחס לשבע אומות, שאלה נפרדת ביחס לתמחה את זכר עמלק. שוב, כמו שפתחתי בהתחלת הדיון ואמרתי שדברים כאלה צריכים לראות במבט של אינפורמציה מתפרסת על רוחב הולם, אז בואו נתחיל גם כאן. בואו נראה קודם כל מי היו שבע אומות שהיו בארץ ישראל. אברהם אבינו שולח את אליעזר, מרחק של 700-800 קילומטר לכורדיסטן העיראקית, כדי להביא כלה לבנו, בגלל שיושבי הארץ היו מאוד מאוד מושחתים. שמה יש אנשים לא מושחתים. מה היה האווירה המוסרית בחרן? שרוצים לשבח בחורה, בחורה, שרוצים לשבח תינוקת בת 3, אז השבח שלה שהיא בתולה, ואיש לא ידע. זה שבח לתינוקת בת 3, בחרן. זאת הייתה אווירה מוסרית בחרן. וכדאי היה לנסוע את כל מאות הקילומטרים הללו עד חרן, אפשר רק לשער עד כמה שבארץ ישראל, בארץ כנען, סליחה, היה המצב הרבה יותר גרוע. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, לא! אי אפשר בינתיים לתת לאברהם בפועל את ארץ ישראל, כי לא שלם עוון האמורי עד הנה. הם צריכים 400 שנה לרדת ולרדת. עכשיו, עד איכן ירדו? זה שאינדיקציה קטנה. אומרת התורה בפרשת החרימות, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו. מצרים זה במתי שערי טומאה, אנחנו יודעים. וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו. וכעת מביאה התורה סדרה של מעשים מפוארים, שכנראה היו המנהגים המקובלים. הן במצרים והן בארץ כנען. אלה האנשים שעליהם נאמר לא תחיה כל נשמה. אבל לא נאמר רק לא תחיה כל נשמה. נאמר גם כי תקרא בליר להילחם עליה וקראת עליה לשלום והיה עם שלום תענך. קבל אותה. הרמב"ן במקום מלמד אותנו שזה נאמר גם לשבע אומות. והגמרא מספרת לנו שלוש פרוס דוגמאות. זה תלמוד ירושלמי במסכת חגיגה. שלוש פרוס דוגמאות, שלושה כרוזים שלח יהושע בן נון בהגיע עם ישראל לארץ ישראל. כרוז אחד זה שכל מי שיגיע לארץ ישראל, שכל מי שירצה לפנות יפנה. לא נרדוף אחר, הגרגשי פנה וברח לאפריקי. אגב, ההיסטוריונים אומרים שיהושע בן נון לא היה ולא נברא, כי לא מצאו אותו בחפירות. כלומר, עד שאתה לא קרוב באדמה, אתה לא קיים. מצאו, אבל עכשיו איזשהו שלט.
מספר פרוקופיוס, פרוקופיוס היה מצביא, היסטוריון ביזנטי, שיצא למסע כיבושים עם מצביא ביזנטי בשם נבי סר בנומידיה, שזה לוב של ימינו. ושם גילו כתובת פיניקית עתיקה, שעליה כתוב, לכאן נמלטנו מידם של הליסטים, יהושע בן נון. אמרתי זה פעם בפני קבוצה של אנשים, אמר, גילה מישהו את אוזניי שיש באלג'יריה עיר שקוראים לה גרגשים. באחת ההזדמנויות קמה אישה אחת בארצה ואמרה שהיא באה מהעיר הזאת, יהודיה שבאה מהעיר הזאת באלג'יריה. זאת אומרת, זה ממש תואם את מה שכתוב בחז"ל. חז"ל באים ואומרים, הגרגשי ברח ופנה לאפריקי. ואתה מסתובב באפריקי ומוצא שלט של אנשים שאומרים ברחנו מידיו של יהושע בן נון. ויש שם עיר שנקראת על שם העם הגרגשי. הגבעונים באו ועשו שלום. הם עשו את זה בעורמה ולכן כעסו עליהם. הם יכלו לעשות את זה שלא בעורמה והיו מקבלים אותם. מי שלא מנצל את ההזדמנויות הללו ובא להילחם, אלה הם השלם נאמר לא תחיה כל השנה. עכשיו. זה לא רק עניין של נקמה, זה עניין של בדיקת רפלקסים. הרי שמעו עמים ירגזון, חיל אחז יושב פלשת, אז נבלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזה מורד, נמוגו כל יושבי כנען. אם אחרי, הרי רחב, כשהגיעו לביתה המרגלים בתחילת ספר יהושע, אומרת, שמענו וימס לבבינו. שמענו את אשר עשה השם במצרים ואשר הוביש את מי ים סוף לפני כן. אם אחרי הכל, אתה גם שמעת את כל הניסים, גם נותנים לך הזדמנות לחיות בכבוד. נותנים לך הזדמנות לחיות בכבוד. או לעשות שלום, או לפנות, וצריך לדעת שלפנות, זה לא כמו היום. היום כשאתה בא ואומר לאדם, הנה, תעזוב את הבית, תעזוב את המדינה שלך, תלך. זה לא אופציה מכובדת. אבל בזמנו הרי אנשים היו נוודים. לא היה עדיין מסורת של להיאחז בקרקע. היו אנשים באים, מתיישבים, כל זמן שהיה מרעה, כל זמן שהיה שדות שנותנים פירות, היו עובדים, היו ממצים את התמצית של האדמה, היו עוברים הלאה למקום אחר. ככה זה עובד. זה לא היה מי יודע מה דבר יוצא דופן שאנשים עוברים ממקום למקום אז. תקופות נדידות העמים האלה. אלה שאחרי הכל עדיין חושבים שהכל במקרה, ואלה שאחרי הכל עדיין חושבים שיש להם יכולת להילחם, זה סימן שהם כבר הגיעו לרמה כזאת של השחתה, ששום דבר בעולם לא יזיז אותם. אלה שעליהם נאמר לא תחיה כל משם. תמחה את זכר עמלק. אז יש כאן הבטחה מצד אחד, מהמלאק לא יצא שום דבר שיש בו לחלוכית של טובה, אבל יחד עם זה צריך לזכור. חז"ל, אותה תורה שמלמדת אותנו על תמחה את זכר המלאק. אותה נביא שמלמד ששאול הפסיד את המלוכה בגלל שהוא ריחם על הגג מלך המלאק. שאול, מי אמרתי? שאול. לא, שאול הפסיד את המלוכה. אותה תורה כותבת שהקדוש ברוך הוא שמע את קולו של הנער ישמעאל באשר הוא שם. אומרים חז"ל, באו מלאכי השרת לפני הקדוש ואמרו לו, ריבונו של עולם, הילד הזה מת, תהרוג אותו עכשיו כשהוא קטן עוד, תראה מה שהוא הולך לעשות. אמרו לו את בני ישמעאל בונים את תאי הגזים הראשונים כשיצאו לגלות בבל, הם חנקו את הגולים בנודות מלאים אוויר. אמר להם, ומה הוא עכשיו? צדיק. שמע אלוקים באשר אל כל הנער באשר הוא שם. גם אם מבחינת הידיעה הנבואית אתה יודע שהוא יהיה רשע, הוא יבחר ברע, אבל הוא יבחר ברע, יש לו אפשרות תיאורטית אחרת. אז לא הורגים אותו. מזה אנחנו לומדים שהעמלק אין לו גם אפשרות תיאורטית להיות טוב. עכשיו, כל השאלה של העמלק היא שאלה מאוד תיאורטית, אבל גם בזמן שלא הייתה תיאור, כי הסנחריר בלבל את כל האומות, אין לנו עמלק היום, אין לנו עמלק מזוהה, אבל גם בזמן שהיא לא הייתה תיאורטית. יהושע בן נון, סליחה, שאול המלך, הרג את עמלק. הוא השאיר צאן, הוא השאיר את אגג מלך עמלק.
ללילה אחד. חז"ל אומרים שבאותו לילה נוצר ההמשך, ומזה יצא המן. יופי. כלומר, אם הוא היה הורג את הגג, הייתה נפתרת הבעיה המעלקית. כלומר, אין יותר המעלקים בעולם, לכאורה. כמה חודשים לאחר מכן, מקסימום שנה, שנתיים, לכל היותר. פתאום מוצאים צבא שלם של המלאק, תוקף בציקלג. ושובה את כל המשפחה של דוד המלך. זה היה בזמן המאבק בין שאול לדוד. כל מלכותו של שאול הייתה שנתיים. כלומר, זה לא יכול היה, מתי בדיוק במלכותו הייתה מלחמת הגג, לא ברור, אבל בהתחלה. זה היה הציווי השני שנתן לו שמואל. הוא לחם כנגד המון, הוא לחם כנגד פלישתים, הוא לחם כנגד הגג. זה היה בתחילת מלכותו. המלחמה עם המלך של דוד המלך הייתה לקראת סוף מלכותו. מקסימום שנתיים. איך פתאום צמח צבא? מה, ישקו אותו הרבה? הוא היה מחשב גלגלים בצון. מה? כן? זה צורה של צון. להגיד שכל הצבא כולם התגלגלו בצון, זה ודאי לא פשוטו שמקרא. זה ודאי לא פשוטו שמקרא. רובד הדרש... מחשבים גדולים, זה המלך. חז"ל לא אומרים את זה. חז"ל אומרים שרק אשתו של המלך התגלגלה בצון. חז"ל לא אומרים את זה. אפשר להגיד את זה, אבל בשביל זה צריך להיות חז"ל כדי להגיד את זה. את זה הם לא אומרים. הם פשוט לא אומרים כלום חז"ל על העניין הזה. אז אני לא יודע מה להגיד על זה. אני לא יודע, אני רק מציג את זה כתופעה שיש לקחת בחשבון ששואלת אותנו, האם תמחה את זכר המלך, הכוונה באמת את כל העמלקים בעולם, או שיש שורשים בתוך המלך, שכשאתה מוציא אותם אתה גומר את הבעיה העמלקית, וכל השאר יכולים להישאר? מכל מקום, לפחות לפי הרמב״ם, המלכים יכולים להתגייר. וילדים של המלך לא צריך להרוג. אפשר לגייר אותם על דעת בידים. זאת אומרת, המלכים שמחליטים להתגייר, יכולים להתגייר. ילדים של המלך לא צריכים גם להחליט להתגייר. אפשר לגייר אותם על דעת בידין, אחר כך בגיל 12 או 13, בנות, בנים, הם יכולים להחליט. ילדים של המלך זה המלך, מה זה ילדים של המלך? מה? ילדים של המלך זה המלך. כן, אני אומר יותר מזה. תמיד שואלים איך אפשר להרוג תינוקות של המלך. לא צריך להרוג אותם. אפשר לגייר אותם על דעת בידין. הם למדו תורה אחרי זה בבני ברק, לא? מבני בניו של המלך, את השאלה של המן, למדו תורה. זה מידה לקושייה, לא הבנתי איך זה עובד. כן. כבר שחטו אותם איך שאמרו שהבנים שלו, נכון. לא חייבים. במסגרת התמחה את זכר העמלק, אין דין להרוג פיזית את כל העמלקים. אז כך ש... עכשיו... מה הכוונה? אז איך נמחות בלי זה? צריך את העמלק שבעמלק להוציא. איך עושים את זה? שמואל הנביא ידע להגיד לשאול מה צריך לעשות בדיוק. אבל מוכרחים להגיד שזה הפשט. שלא להרוג את זה. לא להרוג את כל העמלקים, כי אחרת לא הם מקבלים אותם כגרים. אז מה הטענה של שמואל? מה כל הצון הזה? את אלה היית צריך להרוג. אלה שהוא אמר לו להרוג אותם, הוא לא הרג. שמואל אמר לו, היה שם הצבא של עמלק, שאת זה צריך היה להרוג, ואת זה הוא לא עשה. הוא רחל. מכל מקום, יוסי שריד, כל פעם כשמגיע פורים, הוא מכריז על אבל, כי הוא לא מבין איך אפשר לעשות חג כשהרגו 75,000 איש. זה נשמע ממש לא יפה. 75,000 איש נהרגו ואתה עושה חג. זה ממש לא יפה. אז שוב, זה מה שקורה כשאדם קורא תנ"ך מלמעלה ולא עושה חשבון גלובלי. מה מתואר במגילת אסתר? כל העם היהודי היה תחת שלטון אחשוורוש, אבל מפוזרים בכל המאה ה-10, שהם פחות או יותר מפוזרים ב-127 מדינות. אולי לא בכל ה-127, לא כתוב, הוא שלט על 127 מדינות, העם היהודי היה מפוזר, לא יודע בכמה, הוא מפוזר בכל מדינות המלך. בכל אופן כתוב שאת הספרים שלחו לכל מדינות המלך, כנראה שבכל המדינות היהודים, זה ממש מה. עכשיו, היטלר רצח בין 6 ל-7 מיליון יהודים בשש שנים. המנגנון של ה-SS, אני לא מדבר על הצבא הגרמני כולו, המנגנון של ה-SS, שעמד לשירותו של רייכספירר הימלר, רייכספירר SS, היינריך הימלר, מנה מיליון אנשים. עכשיו,
עמדו לרשותם כלי נשק מסוגים שונים. החל מרובים אוטומטיים, כלי בחדרי גזים משוכללים, דרך בורות ירי, עוד אמצעים. לאלה שעמדו להרוג את היהודים במגילת אסתר, לא עמדו האמצעים המשוכללים האלה. אז כמה אנשים היו בכוח האדם שעמד לרשותו של רייכספירר, אס אס המן, בתקופת מגילת אסתר? כמה אנשים עמדו עכשיו? וזה לא שברגע שהיה נס פורים ניתנה הוראה לעצור את הרציחות. הרי כתב אשר נכתב בשם המלך ונכתב בטבעת המלך אין להשיב. לא ביטלו את תוכנית הפתרון הסופי. הדבר היחיד שעשו זה נתנו ליהודים היתר להיקהל ולעמוד על נפשם. זה הכל פשוטו שמקרא מגילת אסתר. זה הכל. מותר לך לעשות מרד, מותר לך להתגונן. זה הכל. אולי גם נתנו להם נשק. ודאי נתנו להם אישור להשתמש בנשק. ואחרי הכל הרגו 570,000 מתוך מיליון לפחות שהיה צריך להרוג. לפחות. אז בטח הרגו רק את הפושעים הרציניים שעמדו מולם. הרי זו הייתה של מלחמה. מה מבלבל את המוח? הוא נרדם במגילת אסתר. תגיד לו, לא יצא ידי חובה, צריך לשמוע כל מילה. במגילת אסתר צריך לשמוע כל מילה. וככה, אחרי שאתה קובע את הכלל, שהיחס של התורה לבן אנוש באשר הוא, כי בצלם אלוקים ברא את האדם, הוא יחס נורמלי, הוגן, בלי להתייפייף יותר מדי. כמו שצריך. כמו שצריך, הוא בן אנוש. הוא בן אנוש. וכשמגיע לו הערכה יותר, אז מגיע לו הערכה יותר. הנה שלמה המלך אומר, וגם אל הנוכרי אשר לא מבני ישראל, שהוא יבוא להתפלל דרך הבית, אז אתה תשמע השמיים ותשמע תפילתו. הוא מצא להכניס סעיף בזמן חנוכת בית המקדש. הוא לא היה צריך להתנצל בפני אף אחד שלמה המלך. הוא היה המלך של כל העולם שלו. המלך הכי גדול אז בכל הסביבה. אף אחד לא פחד מאף אחד. הוא לא היה צריך את האישור של ג'ון קרי, או איך קוראים לו, כדי לבנות איזו חורשה בגלל הצרפתית. הוא עשה מה שהוא רוצה. הוא אומר את זה כי זאת האמת. כי אם גוי בא ורוצה להתפלל בבית המקדש, צריך לתת לו. תודה רבה.